לעצור הכל, אל תלכו לשום מקום. ברוכים הבאים לקבור סיטי, ביתם של הסופרטינגס. והיום אנחנו נפתח לנו חבילות של סופרטינגס. מעניין מה יש בפנים, איזה מתח. קדימה, יוצאים לדרך. בוא נראה מי יש לנו כאן. רגע, רגע, רגע. קבלו. מי יש לנו כאן? בוא נראה. 3, 2. אני לא מאמין. הארדלוק מוזהב! אחד הגיבורים הגדולים והטובים! יש! מי מסתדר לנו כאן? בוא נראה. 3, 4, ו... וואק, וואק, וואק. עיניים צהובות. מדובר ברשע. נמל. מה קורה פה? נגמרו לי כל החבילות? היי! חבילה אחת אחרונה. הלוואי, הלוואי, הלוואי שיצא לי משהו נדיר. בואו נראה. 3, 2, 1. אני לא מאמין. אוקולוס מקס. הסופרטינג הכי הכי נדיר. רגע, הוא טוב או שהוא רע? נצטרך לבדוק את זה. עם מים קרים וחמים. אוקולוס מקס.